שאלתי פעם את הרב שלי, הרב רונן שאולה, ואמרתי לו, הרב, אתה תמיד שומע כל יום כאלה זוועות. זאת בגדה בזאת, והוא בגד בזה, והילד של ההוא ככה, והחולי הזה, וזה ככה. מה אתה עושה? איך אתה מצליח? אי אפשר לשמוע את זה כל היום. אתה כל היום אתה נשמע, אתה נמצא בתוך מערבולת של בשורות השם ירחם. אתם יודעים מה הוא אמר לי? אני כל הזמן מנסה לשמח את עצמי בדברים הכי קטנים שיש. הכי קטנים שיש, אברהם. כי בלעדי זה אי אפשר לעבור את העולם הזה בשלום. בלי השמחה, אני לא הייתי יכול לשמוע אפילו עוד בשורה רעה אחת. ואני שומע. אמרתי לו, הרב, מה, יש לי איזה מישהו ששואל אותי כל הזמן, יש לו בעיות עם הנפש וזה. אמר לי, תגיד לו ממני, 20 דקות ביום ישים שירים וירקוד. אמרתי לו, הרב, באמת? הוא אומר לי, לבד. 20 דקות ביום ישים שירים וירקוד עם עצמו. אמר לי, אני משמח את עצמי בילדים. אני משמח את עצמי באיזה שיר שמח. משיעור לשיעור אני שומע עוד שיר שמח. אם לא, אני לא מצליח להחזיק מעמד. כי אי אפשר להחזיק מעמד. בלי מה? בלי המידה הזאת שנקראת מידת השמחה. אי אפשר.